הארדק, חיכיתי לך. חשבתי שנגיע להסכמה. אבל אני מבין ששדים וערפדים לא יכולים לחיות אף פעם יחד. זה או אנחנו או אתם. חכה, צאצאים שלי. בשם כל אשר זורם, מדמעות ועד נהרות, דם שדים יקפא. מלכת השדים כבר לא מלכה. משרת החצר כבר לא משרת. אתה לא כמוהם. אתה משוחרר מהם לעולמי העד. לך לפני שאני מתחרט. לשנות את דעתך. המקום של נביאת הערפדים הוא במשכן הקדוש. אני החלטתי כבר, למה אתה ממשיך? אני רוצה להיות בטוח שהבחירה שלך לא נובעת מפחד. ההפך אולי. בחרתי ככה כדי לנצח את הפחד. זה לא רק את מפחדת להיות איתי לבד? אני עכשיו איתך לבד. בסך הכל רוצה אל תדע רגילה. אבל את לא. אני גם לא נביא קירח עם שיניים 5 סנטימטר וגלימה אדומה. ואת גם לא עונה לי על השאלה. חברים, אני מתחיש מכל וכל את קיומו של זן נשכני. אני רופף. בוקר טוב, נביאה. בוקר טוב. יכולה להרוס גם לי, תודה, מותק. גיא, היי. טוב, לא היית בחדר שלך, אז הלכתי שאתה בטח פה מנצל את החופה.
אבל אני הזכרתי כרגע שבכל זו הייתה סיבה למה לבוא לבית. שלום. שלום. חשבתי שעם התפקיד החדש שלך, בטח לא יודעת שאוסיף לנו ספרים לביבליוגרפיה וביולוגיה. צוויתי לך. תודה. עומר, שלילה. יאי. אחותי, אני קראתי בטעות את החולצה של זוהר, אז היא צריכה לעבוד עם החולצה, למרות שאתם לא בדיוק באותו טעם. למרות שבעצם, מחשבה שנייה, לה פשוט יש טעם בלחץ. תודה. מה קרה? קרה לי את החולצה, אלדבר. וואו, חבר'ה, קבלו מה מצאתי. מוכר לכם הדבר הזה? גיא. בתנאי שאת לובשת את זה קודם. נו, באמת. חבר'ה, תעודדו אותה. נו, גיא. אלה! מה אכפת לך? בוא שנייה, זה יהיה מגניב. כן, אה? מה, עדיין לא ראיתי את החברה שלי בבגדי העבודה שלה. לבילון אתה מתכוון. לגמרי. קיבלת נבואה. אמנון. מר גרין בשבילך. מר פוקס בשבילך. אז הכל בסדר, אתה רואה, אני יכולה לקבל נבואות גם בחדר שלי. אמרתי לך שאני לא צריכה לעזוב את הבית. טוב, אנחנו צריכים להגיע מהר למשכן כדי להבין מה ראית. אז תיקח אותי בכוח. אני לא עושה שום דבר בכוח, בטח שלא איתך. זה לא פייר מה שאתה עושה. זה לא פייר מה שאת עושה. לבחור בעומר ובבני אדם זה לברוח ממני וממי שאת. את לימדת אותי לאהוב. אלא את מפחדת מהאהבה האמיתית שלך? פעם? חזרת להיות ילדה קטנה. כזה שלוחץ ולוחץ עד שהוא משיג את המטרה שלו, לא משנה מה. מבלבלת שני דברים, והעולם אומר לך שאת טועה. ואתה אמר מושלם שאף פעם לא מתלבט, נכון? אם לא הייתי מתלבט, אלא כבר מזמן היית נעולה, הייתי במשכן. בסדר? כן, אתה בסדר? הנה. אתה בסדר? כן. איפה לי עובל? סופרמן מציל רק אותה כשיש רעידת אדמה. רעידת מה? רעידת אדמה. איזה רעידת אדמה בראש שלך, אחי? מה? מה איזה, איזה? מה, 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 מה? הרגע הייתה פה רעידת אדמה. על מה אתה מדבר? מה? הרצפה והמיטה והמדפים וכל האבק. מה אתם עוד? אתם בסדר? כולם בסדר? אף פעם לא הייתה פה רעידת אדמה בעוצמה כזאת. יופי, אמא ביאסת את עומר עד שהוא כבר רגיש שייך. קצת חווה, הייתי אומר. מצחיק מאוד. איזו קבלת פנים. אתה עושה את זה לכולם או רק למי שאתה שמח לראות? מה אתה עושה פה? מצאתי את התיבה, אמון. איזו תיבה? מורי ורבי, האיש שלימד אותי כל מה שאני יודע. אל תנית בערכי. החברים שלך מוצצי אדם מחקו את כולם, אבל לא את אמנון גרין. מה אתה רוצה? באתי להציע לך שיתוף פעולה, ואני מציע את זה פעם אחת. ילד שלי, איך גדלת? איזה גבר נהיה ממך. חזרתי ובאתי ישר לכאן. אתה יודע שאני ואמנון גרין לנו פעם שותפים? שותפים לדרך? מהיום בן, אני ואתה. אני ואתה נשנה את העולם.